אז שלום לכולם, ותודה שמצטרפתם אלינו. אני אופיר ולצ'לובל, ואני אחראית על תוכנית תחבורה חכמה ונקייה באיסרד, ובין היתר אחראית גם על עוד כמה נושאים רוחביים, כמו אלה שאני אציג היום. איתנו נמצא בוובינר אסף אהרון, הוא קולגה שלי במחלקה, הוא אחראי על תחומי אנרגיה, אקלים וסביבה, והוא יסייע לנו היום במענה על שאלות. שלום לכולם. לאורך המצגת אנחנו נעצור מפעם לפעם ותוכלו לשאול שאלות, יש את ה-Q&A וגם הצ'אט, זה בסדר. איסרד, כבר כולכם צריכים להכיר, היא המנהלת הישראלית למו"פ האירופי, ואנחנו יושבים תחת רשות החדשנות. מטרת המפגש היום היא להציג לכם את הזדמנויות המימון שיפתחו להגשה ממש מקרוב, הקולות הקוראים, כדי שמתוך כל התוכנית עבודה הגדולה הזאת שנקראת Horizon Europe, תוכלו לאתר בעצם כל קורא אחד או יותר שמתאים לכם, ואליו אתם מעוניינים להערך להגיש הצעה. להקדיש את החודשים הקרובים בניסיון להקים או להשתלב במאגד חזק, ולכתוב הצעה מנצחת לפרויקט שיתחרה על מימון של כמה מיליוני אירו. אז הצעד הראשון באמת לעשות על מנת להשתתף בתוכנית הזאת, זה לזהות כל קורא שמתאים לכם, מתאים לתחום ההתמחות שלכם. ושני הצעדים הבאים במסע הזה זה חיפוש שותפים לבנייה או השתלבות במאגד. ואני אתייחס לנושא הזה של החיפוש שותפים בסוף המצגת. וכתיבת הצעה מנצחת שיש לה סיכוי לזכות במימון. בנושא כתיבת הצעה מיטבית היה אירוע שקיימה הנציבות האירופית לפני פסח. הוא עבר ביוטיוב והוא זמין לצפייה. אני אשלח מייל סיכום עם כל החומר של הוובינר הזה בסיום הוובינר, ואני אצרף גם קישור למצגת הזו של כיצד לכתוב הצעה טובה. אז וגם את המצגת שאני מציגה עכשיו כמובן, אני אשלח לכם במייל, וגם את הקישור לוובינר, ההקלטה שלו. התוכנית האירופית הקרובה, Horizon Europe, היא נפרסת על גבי 7 שנים, כאשר כל שנה מתפרסמים קולות קוראים חדשים. הוובינר היום יעסוק בקולות קוראים לשנים 21-22 בתחום של כלכלה מעגלית וביו-כלכלה. המפגש היום הוא כדי להציג לכם את הזדמנויות המימון על בסיס טיוטות העבודה, טיוטות התוכנית. התוכנית עוד לא התפרסמה באופן רשמי, וזה באמת שתתכוננו כבר מראש ותוכלו לנסות לאתר כל קורא שמתאים לכם. היום במצגת אנחנו לא נתמקד בסיוע לכתיבת הצעה. לגבי חיפוש שותפים להקמה או השתלבות במאגד, אמרתי כבר קודם, אני אתייחס לזה בסוף, אבל אני גם אגיד שאנחנו מקיימים לאורך החודשים הקרובים פעילויות שונות, ואנחנו נזמין את כל מי שמצא קול קורא רלוונטי, והוא יכול להסביר בכתב איך המומחיות שלו רלוונטית לאותו קול קורא, אנחנו נזמין אתכם להשתתף באירועים האלה, ואני אסביר על זה עוד בסוף. מי שאין לו היכרות מוקדמת, היכרות קודמת עם תוכנית המסגרת האירופית, הוזמן לצפות בהקלטה של וובינר אוריינטציה, כדי שהדברים שאני אגיד היום לא יהיו זרים לגמרי, וגם כי אני לא מרחיבה על עקרונות התוכנית והמסלולים בה. אז מי שלא צפה לא צפה בוובינר האוריינטציה, אני מזמינה אותו לעשות את זה בסיום הוובינר הזה, ולינק גם למצגת אוריינטציה אני אשלח לכם במייל. ועוד דבר אחד אני אגיד לפני שאנחנו מתחילים באמת, בחודש האחרון אנחנו הצגנו פה באיסרד וובינרים על הקולות קוראים בכל התחומים והנושאים של תוכנית Horizon Europe. כל וובינר מוקלט ומועלה לאתר היוטיוב של איסרד. אני מזמינה אתכם להיכנס ולבדוק אם יש וובינרים אחרים עם נושאים אחרים שיכולים, אחרים ונוספים, שיכולים להיות גם כן רלוונטיים עליכם, אם אתם רוצים לבדוק את ההזדמנויות שלכם לקולות קוראים, גם תחת נושאים אחרים. אני אשלח לכם קישור לאתר היוטיוב של איסרד, תוכלו לחפש שם, או לפנות אלינו ולהיעזר בנו גם כמובן. אוקיי, שני דיסקליימרים לפני שאנחנו מתחילים. הדיסקליימר הראשון זה שישראל עדיין לא חתמה על תוכנית הצטרפות, עדיין לא חתמה על הסכם הצטרפות לתוכנית המסגרת החדשה. היא לא לבד בזה, כי מרבית מדינות האסוציאציה עדיין לא חתמו על ההסכם. מדינות האסוציאציה שאיתה מתנהל מום, לרבות ישראל, יוכלו להשתתף בתוכנית מהרגע שהתוכנית תיפתח באופן רשמי, גם אם עוד לא הושג הסכם חתום. ההסכם החתום צפוי להיסגר בסוף הקיץ, וב-25 שנים האחרונות, ישראל, מאז שנת 96, ישראל הצטרפה לתוכנית המסגרת האירופית כמדינת אסוציאציה, וכך צפוי גם שיהיה בתוכנית הקרובה. כך שזה לא ידאיג אתכם, אתם יכולים לאתר כל קורא שמתאים לכם ולהתכונן להגשה.
הדיסקליימר השני הוא שהצגת הקולות קוראים שאני אציג היום ודבר עליהם היום, מבוססים על הטיוטה שלא רשמית ולא סופית, אבל כן אנחנו יודעים להגיד שבשלב הזה זה ממש טיוטות סופיות כבר, אבל עדיין ייתכנו שינויים, ועד שהקול הקורא הרשמי לא מפורסם בפורטל האירופי, שום דבר לא סופי, לרבות אופי הקול קורא, התקציב, שיעור המימון ועוד. ובשקף הזה אפשר לראות המדינות שהיו חברות בתוכנית הקודמת, Horizon Europe. ההנחה שלנו שהתוכנית הקרובה, התוכנית הקודמת הייתה Horizon 2020, וההנחה שלנו שבתוכנית הקרובה, Horizon Europe, הרכב המדינות יהיה דומה. יכול להיות שיהיו איזה שהם שינויים קלים. תנאי הסף צפוי להמשיך להיות הגשה של הצעה על ידי מאגד, ובו מינימום 3 שותפים מ3 מדינות שונות. קרוב לוודאי שיש שינוי קטן, והוא שלפחות מדינה אחת, לפחות שותף אחד במאגד, יהיה חייב להיות ממדינות האיחוד האירופי. כלומר שאם יש לכם כבר מאגד של 3 שותפים, ביחד עם 2 חברות או אוניברסיטה או כל אישות אחרת, שהם מדינות, שהם כולם במאגד הזה מדינות נלוות, Associated Country, יהיה לכם להוסיף שותף נוסף למאגד, ועליו יהיה להיות מדינה, ממדינה החברה באיחוד האירופי. השקף הזה הוא שקף שהוצג בהרחבה במצגת המבוא, מצגת האוריינטציה לתוכנית האירופית, מה שהמלצתי לכם לצפות, והוא מציג את המבנה של תוכנית Horizon Europe. התוכנית מחולקת לשלושה חלקים עיקריים, שכל אחד מהם נקרא פילר. התחום שאנו נעסוק בו היום נמצא תחת הפילר השני והעיקרי של התוכנית, שעוסק באתגרים עולמיים בתעשייה אירופאית תחרותית. הפילר הזה מחולק לשישה קלאסטרים, ואנחנו מתעסקים היום בקלאסטר מספר 6, שנקרא Food, Bioeconomy, Natural Resources, Agriculture and Environment, מסומן באדום. ועבור הקלאסטר הזה מוקצים 9 מיליארד אירו למימון פרויקטים שיתנו מענה לאתגרים בתחומים האלה. התקציב הוא למימון קולות קוראים בשבע שנים הבאות. ואם אני עושה עכשיו זום אין לתוך הקלאסטר הזה, קלאסטר 6, הוא גם כן מחולק לתתי נושאים, זה נראה ככה, העמודה מימין. בעמודה מימין אנחנו רואים את החלוקה של הנושאים בתוך הקלאסטר, כל תת נושא בעצם נקרא destination, ותחת קלאסטר 6 ישנם 7 destinationים, אשר תחת כל אחד מהם בעצם מתפרסמים קולות קוראים בהתאם לכותרת של אותו destination. במצגת היום אני אציג בפניכם destination מספר 3, Circular Economy and Bioeconomy Sectors. ולמה אני מראה לכם, אני רגע עוצרת ואומרת, למה אני מראה לכם את ההשתלשלות העניינים האלה של קודם למצוא את הקלאסטר ואחר כך למצוא את הדסטיניישן הרלוונטי שאנחנו הולכים לדבר עליו, שתחתיו יהיו הקולות קוראים, שאני מקווה שתמצאו את עצמכם שם, זה כי גם לכל דסטיניישן וגם לקלאסטר עצמו, באינטרודקשן, בתוכנית עבודה, יש את כל התיאור של מה, את כל האינטרדקשן ואת כל ההשפעות שבעצם ה-expected impact שהקולות קוראים שלכם צריכים בסופו של דבר להביא לידי ביטוי בפרויקטים שתעשו, ולכן אני ממליצה לכם כשתקראו את תוכנית העבודה ותקראו את הטקסט המלא של הקול הקורא, לגשת גם לאינטרדקשן של אותו destination ושל הקלאסטר ולהבין את התמונה הגדולה, כדי לדעת נכון יותר למקד את הקונספט של הפרויקט שלכם ל-expected impact שהם מצפים. בעמודה השמאלית פה בשקף, בצבע ירוק, אנחנו רואים את מטרת העל האסטרטגית, ההשפעה הצפויה מהקולות קוראים שתחת ה-destination שאנחנו מדברים עליו היום, circular economy, והיא ניהול מעגלי ובר קיימה של משאבי הטבע האירופאים, בגדול. מבחינת חלוקת התקציב בתוך הקלאסטר, הנתונים המוצגים כאן הם התקציב הדו-שנתי לשנים 21-22, ואפשר לראות את החלק שמוקצה למימון פרויקטים תחת ה-destination שאנחנו מדברים עליו היום. מדובר על 267 מיליון אירו שיחולקו בעזרת 22 קולות קוראים, 9 קולות קוראים לשנת 21 ו-3 קולות קוראים, 13 קולות קוראים לשנת 22. יש שם איזה שם שאלות עד עכשיו, לפני שנמשיך? אני רואה שלא. אוקיי.
הדסטיניישן שאנחנו מדברים עליו היום, Circular Economy and Bio-Economy Sectors, מחולק לארבע סקשנס, אשר תחת כל אחד מהם מופיעים קולות קוראים. הראשון, Enabling the Circular Economy Transition, קולות הקוראים תחתיו יעסקו בפחות בזבוז והגברת הערך על ידי הערכת החיים ושמירה על ערך המוצרים והחומרים, תמיכה בכלכלה שיתופית, שימוש חוזר וחסכוני בצורה בטוחה ומזעור השימוש שאינו בר קיימה במשאבי הטבע. תחת הסקשן הזה ישנם ארבעה קולות קוראים, קול קורא גם נקרא טופיק, לשנת 21 ושני קולות קוראים לשנת 22. סקשן הבא, Innovating Sustainable Bio-Based Systems and the Bio-Economy. בחדשנות מבוססת ביו, השאיפה היא מעבר מכלכלה עתירת פחמן מבוססת על מאובנים לשימוש במקורות ברי קיימה. והמרה של ביומסה מהיבשה והים לחומרים ומוצרים מבוססי ביו מעגליים עם טביעת רגל פחמנית וסביבתית מופחתת. וגם תחת הסקשן הזה, שאני עוד רגע אציג, יש... תחת סקשן הזה יש ארבעה קולות קוראים, ואני תכף אציג אותם. סקשן הבא, Safeguarding the Multiple Function of EU Forest, עבור תחום היערות, אין השנה קולות קוראים, אין קולות קוראים שיפתחו לשנת 21, כן יש קולות קוראים בשנת 22, ואני אראה אותם בסוף המצגת ואת הפרטים שלהם. ואחרון, Innovating for Blue Bioeconomy, נושא שעוסק במשאבים ביולוגיים ימיים ובביוטכנולוגיה כחולה, כדי לספק מוצרים ושירותים ברקע עימה לחברה. כל קורא אחד תחת הנושא הזה לשנת 21, והוא עוסק בתחום של העצות. זה ספוילר. אבל אנחנו ניכנס אליו יותר בהמשך. ורגע לפני שאני מציגה את הקולות קוראים עצמם, אני אעשה תזכורת קצרה על הסוגים השונים של הפרויקטים ותנאי המימון עבור כל סוג. אז יש שלושה מסלולי מימון עיקריים בתוכנית. הראשון הוא RII, Research and Innovation Action. פרויקט שיבוצע תחת הסוג הזה יהיה בו דגש יותר מחקרי, הטכנולוגיה בו תהיה קצת יותר רחוקה מהשוק, המימון עבור הפרויקט, עבור הפעילות בפרויקט, היא 100% מימון. פרויקטים מסוג IA, Innovation Action, שם הדגש הוא יותר יישומי, הטכנולוגיה יותר קרובה כבר לשוק, מימון של 70%. אני אגיד, בפרויקט IA, מימון של 70% זה לתעשייה, לחברות, אבל מי שהוא אקדמיה או מגיע מארגון ללא מטרות רווח, המימון עבור הארגונים האלה תמיד יהיו 100%, גם אם יעשו פעילות בפרויקט מסוג IA. ופרויקט מסוג CSA, זה פרויקטים למימון פעילויות תמיכה במחקר ופיתוח, ולא פעילויות מו"פ עצמם, למשל יצירת קהילות, כתיבת סטנדרטים ועוד. מימון של פרויקט הזה הוא 100%. על כל אחד מסוגי הפרויקטים האלה, תמיד יש תוספת של 25% מעלות הפרויקט, מימון עבור תקורה. וזה נגזר אוטומטית מעלות הפרויקט שהגשתם והתקציב שהוגש לכם. זאת אומרת שעבור פרויקט RIA, אתם יכולים בסופו של דבר לקבל 125% מימון. ואמרתי את זה לפני רגע, אני אגיד שוב, ארגונים שהם ללא מטרות רווח, כמו אקדמיה, עמותות ומגזר ציבורי, תמיד יקבלו 100% מימון עבור החלק שלהם בפרויקט. בכל קורא יציינו איזה סוג הוא, כמו הסוגים שדיברנו עכשיו, ואיזה TRL, מוכנות טכנולוגית, מצפים להשיג מהטכנולוגיה שתפותח בפרויקט. לגבי סקלת ה-TRL כאן, אתם יכולים בגוגל לרשום TRL EU, ולהגיע להגדרה של הנציבות עבור זה. אורך ההצעה והמבנה שלה משתנים בהתאם למסלול המימון, בהתאם לסוג הפרויקט. מסתמן שפרויקטי RIA ו-IA יגישו הצעות על טמפלט קבוע של 45 עמודים, ו-CSA על טמפלט קבוע של 30 עמודים. עכשיו אני אציג קולות קוראים מכל אחד מסוגי הפרויקטים האלה. יש איזה שם שאלות? אני לא רואה. גם אני לא רואה. אוקיי. ועכשיו ניכנס לתוכן הקולות קוראים. כל קורא בעצם בנוי בצורה של הצגת התוצאות הצפויות מהפרויקט, קצת רקע לנושא שבקול הקורא, וסקופ העבודה שמבקשים בפועל לבצע.
ובכל קול קורא יש התייחסות כוללת ורחבה אל נושא מסוים, ומבקשים לתת בעצם מענה רחב וכולל, וזה הרעיון בהגשה של הצעה במאגד, שכל אחד מהשותפים צפוי לתת בעזרת המומחיות שלו, מענה לדרישה מסוימת שכתובה בקול קורא, וביחד, כל המאגד ביחד, ישיג בעצם את המטרה באופן מלא וכולל. אז אמרתי את זה קודם, ואני אגיד שוב, המטרה שלי היום היא להציג לכם בצורה נגישה את עיקרי הדברים בקולות הקוראים, בכוונה שתצליחו לזהות קולות קוראים שבהם יש אספקטים שהם רלוונטיים עבורכם, שמתאימים לכם, אליהם אתם יכולים לתת מענה בעזרת המומחיות שלכם. במייל הסיכום אני אעביר לכולם את טיוטת חוברת העבודה, שבה מופיע הטקסט המלא של כל אחד מהקולות הקוראים האלה, ואני אבקש מכם שבמידה וזיהיתם קול קורא שיכול להיות רלוונטי אליכם, תפנו אל חוברת העבודה ותקראו לעומק את הקול הקורא, כך שתוכלו לתת גם התייחסות למושגים היותר טכניים, שכמומחים בתחום תדעו יותר טוב ממני לשים עליהם את הדעת. מועד ההגשה של הקולות קוראים לשנת 21, זה הראשון בספטמבר, זה ממש לא רחוק, זה כבר עכשיו הזמן להתחיל לעבוד, לאתר קול קורא שמתאים לכם, להתחיל לחשוב על קונספט לפרויקט, להתחיל לחפש שותפים ולעבוד על כתיבת הצעה. אוקיי. אז הקול הקורא הראשון הוא תחת הסקשן ה-Circular Economy Transition, והוא עבור יישום פתרונות מעגליים. שלוש הצעות יזכו למימון, למימון הפרויקט שלהם, שלוש הצעות יזכו למימון, שיהיה בתקציב של בין 5 ל-10 מיליון אירו. הפרויקט הוא מסוג IA, כלומר 70% מימון, ומבקשים להגיע ל-TRL 6 עד 8 בסיום הפרויקט. הפרויקטים שיזכו למימון תחת הקול הקורא הזה יהוו חלק מהדמונסטרציה של פעילות של ה-European Commission Circular Cities and Region Innovative, אינישייטיב, שזו יוזמה של הנציבות התומכת ביישום פתרונות כלכליים, מעגליים, מקומיים ואזוריים, ולינק לפרטים נוספים על היוזמה הוספתי לכם כאן במצגת. שיתוף הפעולה הזה בעצם אומר שפעילויות מסוימות שהפרויקט שלכם יצטרך להיות חלק, שבפעילויות מסוימות שהפרויקט שלכם יצטרך להיות חלק מחבילות העבודה של אותה היוזמה. בשיתוף ידע ובניסיון שנצבר בזמן ההטמעה של פתרונות לכלכלה מעגלית. הפרויקטים צפויים לספק לקובעי המדיניות, למשקיעים ציבוריים ופרטיים ולקהילות מקומיות, דוגמאות קונקרטיות והדגמות לפתרונות מערכתיים מעגליים. פתרון מערכתי מעגלי הוא פרויקט הדגמה שיקדם פריסה של כלכלה מעגלית וסביבתית בקנה מידה עירוני או אזורי, המשתף בעלי עניין מרכזיים באופן אידיאלי ומתייחס ליותר ממגזר כלכלי אחד. הסקופ של הפרויקט, להטמיע ולהדגים פתרונות מערכתיים מעגליים לפריסה של כלכלה מעגלית. הפתרונות המעגליים המיושמים צריכים להתייחס למימדים הכלכליים, החברתיים והסביבתיים של המעבר לכלכלה מעגלית, ולכלול מרכיבי מדע, טכנולוגיה וממשל. צריך להדגים מודלים של ממשל מעגלי, תוך תמיכה בהשתתפות פעילה של כל הגורמים הרלוונטיים. רגע. בפתרונות שתציעו, אתם יכולים לשקול להכיל את עקרון הכלכלה המעגלית לא רק על ניהול פסולת ומים, אלא גם על מגזרים אחרים, כמו למשל סוללות וכלי רכב, אלקטרוניקה ותקשוב, אריזות, פלסטיק, טקסטיל, בנייה ומבנים, מזון וחומרי מזון. על פתרונות מערכתיים מעגליים לזהות, לנתח ולכמת את היתרונות והאתגרים הכלכליים, החברתיים והסביבתיים, הקשורים ליישומים והדגמתם, ועליהם לכלול גם ניטור והערכה של המעבר לכלכלה מעגלית, ולזהות את נקודות החוזק והחולשה שלה. לנתח את המכשולים והמניעים הרגולטוריים, ולספק המלצות מדיניות ברורות ומדויקות לשיפור הכלכלה המעגלית. ובמהלך יישומם של הפתרונות ועד סוף מחזור חייהם, צריך יהיה לשתף את כל בעלי העניין בהנחיות ברורות ומקיפות לגבי הפתרונות המערכתיים המעגליים שאומצו, כולל נקודות החוזק והחולשה שלהם. חיוני שיהיה לפתרונות המערכתיים המעגליים שתיישמו ולמודלים העסקיים פוטנציאל שכפול והרחבה גבוהים, כדי שאפשר יהיה בקלות לשכפל את הפתרונות לאזורים השונים. הקול קורא הבא הוא מסוג CSA, כלומר, הפרויקט שיזכה יעסוק בפעילות תומכת ולא בפעילות מחקר ופיתוח, ולכן אני לא ארחיב עליו הרבה,
אני כן אגיד שבפרויקטים מסוג הזה, בדרך כלל יש מקום לחוקרים בגופי ממשל שרוצים להשפיע וליצור נטוורקינג. הנושא בכל הקוריאה הזה, זה Circular Cities and Regions Initiatives, Project Development Assistance, והפרויקטים שיזכו בכל הקוריאה הזה, יעבו כאחד הכלים ליישום של ה-European Commission Circular Cities and Regions Initiative, עליו דיברתי קודם. סך הכל 6 פרויקטים יזכו למימון, כשכל אחד מהם יהיה בתקציב של בין 400 אלף אירו ועד 2 מיליון אירו. מטרת הפלטפורמה שתיווצר פה בעקבות הקול הקורא הזה, היא לעזור למנהלי פרויקטים לפתח את הפרויקטים שלהם, ולכנס את המומחיות הטכנית, הכלכלית והמשפטית הדרושה לפיתוח פרויקטים של השקעות בכלכלה מעגלית, בקנה מידה מקומי ואזורי. אם מישהו, יש פה מישהו שחושב שזה יכול לעניין אותו, אשמח לתת לו עוד פרטים. קול הקורא הבא בנושא אריזות פלסטיק, הפרויקט שיזכה מסוג IA, כלומר 70% מימון, 3 פרויקטים יזכו למימון בתקציב פעילות של 5 עד 7 מיליון אירו. על מנת להבטיח שאריזות של מוצרים שונים בשוק האיחוד האירופי יהיו ניתנות לשימוש חוזר או למחזור עד שנת 2030, זה היעד שלהם, נדרשת פעילות לטיפול באריזות יתר, בפסולת האריזה ובתכנון אריזות שניתנות לשימוש חוזר ולמחזור. אחת הדאגות בנוגע לפלסטיק הוא זיהום המיקרופלסטיק והחומר המתפרק ממנו, שמגיע לקרקע ולאוקיינוס, וצריך להעריך את השפעותיו הבריאותיות האפשריות על בעלי חיים ובני האדם. הפרויקטים יצטרכו לעסוק ב3 אלמנטים לפחות מבין הרשימה הבאה, הפחתה של תופעת אריזות יתר ופסולת אריזה, תכנון לשימוש חוזר ומחזור של אריזות, הפחתת מורכבות החומרים, כולל מספר החומרים שמשתמשים בהם, הגבלת מיקרופלסטיקה שנוספת בכוונה, למשל במוצרי קוסמטיקה, הגדלת צריכת החלופות המקטינה את התלות בדלקים מאובנים ואת הזיהום הנלווה לכך, ואמצעים למניעת שחרור מיקרופלסטיק בכל השלבים הרלוונטיים של מחזור, של מחזור חיי המוצר. לא משנה באיזה 3 אלמנטים תבחרו לעסוק, יהיה לכם להדגים בקנה מידה גדול ולאמת פתרונות חדשניים בתנאים כלכליים וחברתיים מגוונים באמצעות תכנון טוב יותר של אריזות, שימוש בחומרים אלטרנטיביים, כולל ביולוגיים ומתכלים, שימוש במודלים עסקיים המקדמים שימוש חוזר, מחזור, מערכות פיקדון, תיוג חכם, מיון מבוסס חיישנים ועוד. צריך להתייחס ולהתמודד עם סוגיית אריזות יתר ופלסטיק לשימוש חד פעמי במוצרי צריכה ובאריזות מזון, ובכל הנוגע לשימוש בחומרים חלופיים, על הפרויקטים להתייחס להיבטים שיבטיחו את האיכות והבטיחות של החלופות החדשות הללו. אפשר לענות על שאלה שיש? כן. אני בדיוק התחלתי לענות בכתב, אבל אולי כדאי שתעני, זה רלוונטי לכולם. רוצה שאני אקריא את השאלה? רגע, אני יכולה לפתוח את זה. אז השאלה היא לפרויקטים של IA, מה תהיה רגע מינימלי? אתה רוצה לענות, אסף? כן, אז בעצם השאלה היא לגבי פרויקט של AI, האם המינימום TRL של החברה להיכנס איתו, האם הוא צריך להיות 6 או אם הוא יכול להיות 5, אז כשאתם רואים את ה-expected TRL, בעצם הכוונה היא לסוף הפרויקט. כלומר, אתה יכול להיכנס ב-5, אתה יכול להיכנס גם ב-4, אבל אתה צריך להבין שבסוף הפרויקט אתה צריך לצאת לפחות, אתה צריך להיות בין 6 ל-8. יש לך עוד משהו להוסיף על זה, אופיר? לא, בעצם אין הגבלה בתחילת הפרויקט, מה ה-TRL שהטכנולוגיה שלכם צריכה להימצא בו. כמובן שכשאתם מגישים את הפרויקט, אתם צריכים לעבוד השתלשלות העניינים בפעילות שלכם, שהיא הגיונית, שהיא נכונה, שהיא הגיונית מבחינת אורך הפרויקט שאתם מגישים, ככה שתשיגו בסופו של דבר, בסיום הפרויקט, את ה-expected TRL שמצופה. אז לתחילת הפרויקט אין, כמו שאסף אמר, אין TRL מוגדר. קווה שזה ענה על השאלה.
נמשיך. הקול קורא האחרון בנושא מעבר לכלכלה מעגלית מתייחס למעגליות ושרשרת הערך של טקסטיל, פלסטיקה ומוצרים אלקטרונים. זה פרויקט מסוג IA, 70% מימון. שלושה פרויקטים יזכו כאן למימון בתקציב של 6-8 מיליון אירו. ה-Circular Economy Action Plan מדגישה את ארבעת החומרים טקסטיל, פלסטיק, אלקטרוניקה וקונסטרקשן כחשובים במיוחד בכל הקשור לפוטנציאל המעגלי שלהם ותביעת הרגל הסביבתית שלהם. ההצעות שיוגשו צריכות להתייחס לאחד משלושת החומרים, פלסטיק, טקסטיל או אלקטרוניקה, תוך התחשבות במורכבותם של כמה חומרים הנמצאים בשימוש כיום, כמו חומרים מרוכבים, וכי שלושת הזרמים האלה, פלסטיק, טקסטיל ואלקטרוניקה, קשורים וחופפים, הם חופפים במידה מסוימת, והפתרונות ספציפיים עשויים לדרוש גישה משולבת ביניהם. על הפרויקטים יהיה להדגים פתרונות ועיצובים חדשניים לשיפור האיכות, הרעילות והעמידות של חומרים משניים, שיעורי התאוששות ומחזור גבוהים ושיטות עבודה מעגליים, בייחוד בשימוש ותיקון, בשימוש חוזר ובייצור מחדש, מערכות שירות למוצרים ובכל אורך החיים של מוצרים או שירותים. כדי להתמודד עם החסמים למעבר זה, חשוב שהפרויקטים המציעים יכללו והתייחסו לנקודות המבט השונות של כל הגורמים הרלוונטיים, למשל יצרנים, קמעונאים, צרכנים וארגונים מהמגזר השלישי. פרויקטים אמורים לסייע גם בייצור שיטות הרמוניות וחזקות להערכת כמות התוכן המוחזר במוצרים מגזריים. זה המפתח לבדיקה עתידית של תביעות ירוקות באמצעות רשויות וארגוני צרכנים. וכאן בעצם מוצגים שני נושאים תחת הסקשן הזה, שני קולות קוראים שיפתחו להגשה בשנת 22, עם הדדליין שלהם גם, תחיים, יפתחו להגשה בסוף השנה הזאת, שנת 21, והדדליין שלהם כאן הוא 15 לשני. נתתי פה רק את הכותרת שלהם, אבל אם מישהו, כמובן אני שולחת לכם את החוברת עם הטקסט המלא של התוכנית עבודה, אם מישהו, הכותרת נראה לו מעניינת, אני ממליצה לקרוא את הטקסט של הקול הקורא. הטקסט המלא הוא לא ארוך, הוא עד עמוד וחצי של טקסט. וכעת אני עוברת למספר קולות קוראים תחת הסקשן הבא, Innovating Sustainable Bio-Based System and the Bio-Economy. הקול הקורא הראשון הוא עבור חומרי מזון חדשניים לא צמחיים, המיועדים ליישומים תעשייתיים. הפרויקט המתבקש הוא מסוג IA, 70% מימון, של שני פרויקטים יזכו כאן למימון של כ-6 מיליון אירו לפרויקט, וה-TRL המתבקש כאן הוא 7, כלומר הדגמה של אב טיפוס בסביבה תפעולית. ענפי הביו-כלכלה החדשניים צריכים לגוון ולספק פתרונות טכנולוגיים ותעשייתיים המבוססים על ביו-מסה זמינה, נגישה וברת קיימה, ובפרט, הזיקוק הביולוגי הנוכחי של הצמחים עשוי להזדקק לשדרוג כדי להשאיר יותר קרקעות זמינות להגנה על המגוון הביולוגי וייצור מזון, תוך אפשרות להחליף משאבים מבוססי מאובנים במשאבים מבוססי ביו. הסקופ בקול הקורא הזה הוא עבור ייצור של מוצרים ביו-בייסט, כגון מרכיבי מזון והזנה, כולל חלבונים, שומנים וסיבים, נוגדי חמצון וחומרים אחרים בעלי פעילויות ביולוגיות, וכן חומרים מבוססי ביו חשובים, למשל פלסטיק על בסיס ביו, חומרים מרוכבים, סיבים, או כימיקלים בגישה חסכונית במשאבים. הקול הקורא הוא עבור אופטימיזציה של מקורות כמו מיקרואורגניזמים, חרקים, פטריות או עצות מיקסטרופיות, קביעת תנאי הגידול שלהם במערכות מתאימות כמו ביו-פורמנטורים, משם יש לאבד אותם ביעילות, לחלץ אותם ולהפוך אותם לתפוקות תעשייתיות מעניינות. הפרויקטים תחת הקול הקורא הזה יצטרכו לפתח ולהדגים כדאיות טכנולוגית כלכלית של פלטפורמות הייצור מבוססות הביו, תוך יישום עקרונות יעילות המשאבים, הבטחת חיסכון במים, באנרגיה, תשומות כימיות, פסולת, ביומסה, הזרמי צד או שאריות.
לזהות וליישם את השילוב הטוב ביותר של פתרונות ושיטות טכניות מתאימות עבור שרשרות ערך תעשייתיות ספציפיות, המצדיק בעצם את הבחירה כולל חדשנות וכדאיות עסקית, וגם את החסמים והמניעים שמקורם למשל ברגולציה או בשוק, תוך חיפוש מעורבות והבנה של כל השחקנים. לפתח ולתקשר בשקיפות את הפרמטרים המרכזיים לניטור ומדידה של ההשפעות האיכותיות והכמותיות של הפתרונות והפרקטיקות שתפתחו. בטקסט המלא של הקול הקורא הזה מצוין כי יש לחפש סנרגיות ולהפיק תועלת מתוצאות של פרויקטים, פרויקטי מחקר שבוצעו בעבר ומפרויקטים שרצים היום. וכדי לעשות את הסנרגיות האלה, אני רוצה רגע להראות לכם, לעשות פאוזה מהצגת הקולות קוראים, על מנת להראות לכם את אתר הנציבות לפרויקטים שקיבלו מימון. קוראים לאתר הזה קורדיס, הוא נראה ככה. שמתי לכם בכותרת של השקופית פה, באיפה שכתוב קורדיס, קמתי לכם קישור לאתר עצמו. ובאתר הזה נמצאים כל הפרויקטים שזכו למימון במסגרת התוכנית האירופית לדורותיה. דרך אופציית החיפוש. בעמוד הזה ניתן לרשום איזה מילות חיפוש, איזה מילות מפתח שרלוונטיים ואתם רוצים לרשום, ולחפש בעצם פרויקטים מהתחומים האלה שכבר מומנו בעבר. לכל פרויקט יוצגו המטרות שלו, במה הוא עוסק הפרויקט, התוצאות של הפרויקט, מה התקציב שהוא קיבל, מי השותפים במאגד של הפרויקט הזה. וגם בדרך כלל יש קישור לאתר הפרויקט עצמו, אפשר בעזרת שיטוט באתר להבין מעט איך פרויקט בנוי, מי השותפים הרלוונטיים לכל קונספט של פרויקט, ואפילו להיעזר באתר לאיתור שותפים פוטנציאליים בשבילכם למאגד. אני חוזרת לקולות קוראים. הקול קורא הבא הוא בתקציב של 5 מיליון אירו לפרויקט, 5 מיליון אירו לפרויקט אחד. שני פרויקטים יזכו כאן למימון. גם כאן ה-TRL המצופה להגיע אליו הוא 7, שזה אומר הדגמה של אב טיפוס בסביבה תפעולית. מגזרי הביו-כלכלה החדשניים צריכים לספק פתרונות טכנולוגיים ותעשייתיים, המבוססים על ביו-מסה זמינה וברת קיימה, בפרט במערכות תעשייתיות שונות למוצרים ושימושים בעלי ערך רב, כמו תחומי תרופות, אבחון וטרינריה. הקול הקורא הזה עוסק בזיהוי, אופטימיזציה, סינון וניטור של תנאי הגידול במערכות מתאימות כמו הביו-ריאקטור, עיבודם והמרתם לתפוקות תעשייתיות מעניינות. אז הקול הקורא הזה הוא עבור תכנון ביו-ריאקטורים רב-מימדיים חדשניים, על ידי חידושים נלווים כגון מערכות הידרופוניקה ופלטפורמות פינוטייפ להגברת קיימות, מוגברת של ייצור ביומסה ועיבוד ושימוש יעיל ונטול פתוג'נים. הפרויקטים יצטרכו לפתח פלטפורמות ייצור מבוססות ביו, תוך יישום עקרונות חסכוניים במשאבים, הבטחת חיסכון במים, אנרגיה, תשומות כימיות, זרמי צעד, ביומסה או שאריות, לזהות וליישם את השילוב הטוב ביותר של פתרונות ושיטות טכניות מתאימות עבור שרשרות ערך תעשייתיות ספציפיות, וגם את החסמים והמניעים שמקורם למשל ברגולציה או השוק, תוך חיפוש מעורבות והבנה של כל השחקנים. לפתח ולתקשר בשקיפות הפרמטרים המרכזיים לניטור ומדידה של ההשפעות האיכותיות והכמותיות של הפתרונות והפרקטיקות שתפתחו. בכל הקורא הזה מודדים שיתוף פעולה בינלאומי, כלומר צירוף של שותפים מחוץ לאירופה למאגד שלכם, כדי לאפשר החלפה של שיטות עבודה מומלצות. שיתוף של השיטות עבודה. לנציבות האירופית יש איזשהו גיידליין, איזה מדינות מחוץ לאירופה מקבלות מימון מהנציבות להשתתפות שלהם בתוכנית ואיזה לא. בדרך כלל אנחנו נראה שלמדינות הגדולות והעשירות בעולם אין מימון מהנציבות, ולמדינות המוחלשות יש. ישנם מדינות שיש להם הסכם עם הנציבות שאומר שהממשלה של אותה מדינה תממן את הפעילות של השותף הבינלאומי בפרויקט. כל מקרה הוא לגופו,
ואם למישהו יש צורך במידע נוסף, או שנעזור לו למצוא את המידע הספציפי מסוים, אז ניתן להיעזר בנו. הקול הקורא הבא, בו יזכה פרויקט אחד למימון, בגובה של כ-6 מיליון אירו. הוא עבור microbiomes for bio-based innovations and environmental applications. microbiomes הוא מונח שניתן לג'נום הקולקטיבי של מגוון אוכלוסיות מיקרואורגניזם מהטבע. בשנים האחרונות ההתמקדות המדעית-טכנולוגית ברצף הג'נום ובניתוח ופרשנות ביו-אינפורמטיבית של הנתונים, פתחה את ההזדמנות להבין טוב יותר את ההרכב של קהילות מיקרוביילות, הפונקציות והאינטראקציה ביניהם, והאינטראקציה שלהם מסביבתם, למשל האדמה, או עם המערכים שלהם, בני אדם, בעלי חיים, צמחים. הקול הקורא הזה הוא עבור פיתוח שיטות לקרטוגרפיה מולקולרית, קביעה כמותית של הסוג והמטאבוליזם והקמת משאבי מחקר ופיתוח. חלק מהפעילויות שהפרויקט צריך לבצע תחת הקול הקורא הזה זה לפתח וליישם כלים של טכנולוגיות לזיהוי, אפיון וניצול בר קיימה של המיקרוביום, ואת המגוון הגנטי והמטובולי שלהם הרלוונטי למגזרים מבוססי הביו, ופיתוח תהליכים ביולוגיים מבוססי מיקרוביום, לזהות ולאפיין את ההיבטים המרכזיים של ההיבטים הסביבתיים והבטיחותיים וההשפעות הפונקציונליות, תוך שמירה על המסגרת הרגולטורית המחייבת של האיחוד האירופי והבינלאומי. יש עוד כמה נקודות שהקול הקורא הזה מדבר עליו, שהפרויקט צריך לבצע, ואני מזמינה את מי שזה רלוונטי אליו, להסתכל בטקסט המלא של הקול הקורא. וגם כאן, כמו בקול הקורא הקודם, מעודדים שיתוף פעולה בינלאומי, צירוף של שותפים מחוץ לאירופה בעצם, למאגד שלכם. הקול הקורא האחרון, תחת הסקשן של Bio-Based Systems, ואחד לפני האחרון למצגת של היום, הוא קול קורא לפרויקט מסוג CSA, מזכירה כי מדובר על פרויקט תמיכה ולא פרויקט פיתוח סטנדרטי. כתורתו של הקול קורא הזה זה שילוב של פתרונות מבוססי ביו באזורים הכפריים באירופה. 3 פרויקטים יזכו כאן למימון בגובה של כ-3 מיליון אירו לפרויקט. אז בעצם כדי להתגבר על חסמים, לאימוץ וליישום של תוצאות מחקריות מפרויקטים שנעשו, וכדי להקל על שיתוף הפעולה בין מחקר, שירותי ייעוץ, חקלאים, יערניים וגורמים אחרים לשרשרת ההספקה, יש צורך בפלטפורמות אזוריות ולשירותי תמיכה בחדשנות, וכדי לסייע לאזורי אירופה בפיתוח הכלכלה, וכדי להגביר את המודעות והידע לגבי הזדמנויות מתפתחות, וכן את ההשפעות הסביבתיות והחברתיות כלכליות הקשורות להערכה של ביומס המקומית או אזורית. הפרויקטים בעצם יצטרכו להקים פלטפורמות אזוריות המספקות שירותי תמיכה בחדשנות לשותפיות מרובות שחקנים, למשל חקלאים, יערניים, אשכולות, ארגוני תמיכה עסקית, ארגונים ממגזר שלישי, ולהגביר את המודעות, החינוך וההבנה של הביו-כלכלה והפוטנציאל שלה. בהתבסס על תוצאות מחקר קודם, לעשות התאמה של מידע על הביומס, על פסולת ושאריות זמינים באזור מסוים, עם מידע וטכנולוגיות שוק לשימוש וייצור בר קיימה של מוצרים מבוססי ביו. וזיהוי סינרגיות בין שרשרות ערך חקלאיות או של יערות ושל תעשיות שונות, העלאת המודעות ושיתוף דוגמאות לשיטות עבודה טובות ביותר, לשימושים בשאריות ובמשפרי קרקע ודישון בכלכלה הביולוגית. וגם כאן רשימה של הקולות הקוראים שיפתחו להגשה לקראת שנת 22. שווה לרפרף בזה, הרבה פעמים, אם מצאתם קול קורא שמתאים לכם בשנת 21, יכול להיות שתמצאו בשנת 22 קול קורא שקרוב או אותו נושא או קרוב אליו, ואם כבר השקעתם מאמץ ומצאתם שותפים והגשתם הצעה, וחס וחלילה ההצעה לא זכתה למימון,
שווה כבר לקחת את אותם שותפים ואת ההצעה ואת הפידבק שקיבלתם מהנציבות, למה הפרויקט שלכם לא זכה למימון, ואם מצאתם שמתאים לכם כל קורא לשנת 22, להשתמש בזה ולעשות את ההתאמות המינימליות שצריך על מנת להגיש עוד פעם בשנת 22. מה שאני מתכוונת להגיד שהורייזן 2020, הורייזן אירופ, התוכנית האירופית הזאת, היא תוכנית ארוכת טווח ומאוד גדולה, ומי שנכנס לזה, זה, אפשר להסתכל על זה גם כריצה לטווח ארוך. עוד כמה קולות קוראים לשנת 22. והקול הקורא האחרון להיום הוא בתחום של עצות, הוא עבור עצות. שתי פרויקטים יזכו למימון בגובה של 70% מעלות הפרויקט. תקציב פרויקט כאן הוא כ9 מיליון אירו. ייצור של עצות מיקרו ומקרו הוא אחד מגזרות האוקיינוס המתאבות ביותר. ניתן לפתח עצות ולאבד אותם למספר כמעט אינסופי של מוצרים. ובכך לאפשר מעבר לייצור ביומסה מימית, ולהפחית את הלחץ על ביומסה צמחית, שמקורו בחקלאות וייעור. לעצות פוטנציאל רב במערכות המזון וכמקור למוצרים חדשניים על בסיס מים, כמו תרופות, קוסמטיקה וכימיקלים עדינים במיוחד. העיבוד המשולב של עצות מציע דרך מעניינת לנצל ברווחיות ובקיימות את רוב הפוטנציאל הגלום בעצות באמצעות התאוששות והפרדה של רכיבי הביומסה ועל ידי מזעור וייצור פסולת, וייצור הפסולת. על ידי מזעור, ייצור הפסולת. הפרויקטים יצטרכו הדגמת מושגים ברי קיימה לגידול חסכוני ועיבודם של עצות למוצרים מבוססי ביומעגליים, ואו לשירותים סביבתיים, למשל רפואי, קוסמטיקה, כימיקלים, הגדלת הייצור של מוצרי העצות, והבאתם קרוב יותר לשוק על ידי התמודדות עם אתגרים מרכזיים, כמו אופטימיזציה של הביולוגיה של הזנים, הדברת מזיקים ומחלות, לעסוק בתקינה של מוצרים או קווי הייצור ועוד, להקים תוכנית פיתוח אסטרטגית אירופאית לחקלאות העצות, העוסקות בשיקולים ובמגוון הביולוגי, במערכות האקולוגיות. הערכה כמותית של היתרונות הסביבתיים והסיכונים של גידול עצות והמוצרים שלהם. רוצים לראות כאן בפרויקט הזה, מובילים, רוצים לראות שהפרויקטים האלה יהיו מובלים על ידי חברות מהתעשייה. ועוד קול קורא בתחום הימי לשנת 22. כל קורה יותר מחקרי, אפשר לראות את זה על פי ה-TRL הנמוך. וכאן שמתי לכם גם שני קולות קוראים לשנת 22 בתחום היערנות, אם יש פה אנשים מהתחום של היערנות. אוקיי, רגע לפני שאנחנו נסיים, אני רוצה רגע לדבר על איך מוצאים שותפים. אני רגע אראה אם יש איזה שאלות עד עכשיו. אסף, אני רואה שאלה. נכון. אז השאלה היא כזאת, האם ניתן להגיש ליותר מתוכנית אחת, האם ניתן להגיש להורייזן במקביל לתוכניות אחרות של האיחוד האירופית? אין שום מניעה להגיש ליותר מתוכנית אחת. יש לך משהו להוסיף על זה? לא, אין מניעה להגיש ליותר מתוכנית אחת של האיחוד האירופי, ואין מניעה להגיש לכמה קולות קוראים שונים במקביל. אין מניעה להשתתף בכמה מאגדים שונים ולהגיש לכמה קולות קוראים. אין מניעה גם להשתתף בשני מאגדים שונים ולהגיש לאותו קול קורא שתי הצעות ממאגדים שונים, רק פה צריך לחשוב אם אתם רוצים לעשות גילוי נאות לכל אחד מהשותפים האחרים שלכם, שאתם שותפים גם בזה וגם בזה. אין מניעה לקבל מימון מהפרויקט הזה וגם מפרויקט אחר שזכה תחת כל קורא כזה או אחר. אין מניעה. אוקיי, אז אני רוצה רגע לדבר על איך מוצאים שותפים. ודבר ראשון שחשוב לי להגיד, שמאגד צריך לבנות ואתם צריכים להיות מוכנים להשקיע מאמצים ומשאבים כדי להצליח בזה. אין לנו פה באיסרד, וגם בשום מקום אחר באירופה, וגם לאף אחד מהמקבילים שלי בתפקיד במדינות האחרות,
איזושהי רשימה של עשרות מאגדים כמעט מלאים שעובדים בימים האלה על הצעה, והם רק מחכים לצרף אתכם אליהם למאגד. אז אין לנו רשימה כזאת, והלוואי והיה כזאת לספק לכם. אז חשוב להבין שבניית מאגד צריך להשקיע, וכדאי להתחיל להתעסק בזה כבר עכשיו. מה כן אפשר לעשות כדי למצוא שותפים למאגד הזה? ראשית, הדרך היעילה והטובה ביותר שאנחנו מזכירים אותה שוב ושוב, תנסו קודם כל להשתמש בנטוורק הפרטי שלכם. תכתבו מייל או תרימו טלפון למי שאתם כבר מכירים בתחום. רובכם עובדים בתוך איזושהי קהילה, יש לכם עמיתים, לקוחות, שותפים עסקיים, ספקים. תיצרו איתם קשר, תציעו להם להצטרף ולבנות ביחד מאגד, לבנות ביחד פרויקט. בנוסף, אנחנו מקיימים אירועים בשבועות הקרובים, בחודשים הקרובים, אנחנו כל הזמן מקיימים אירועים לחיפוש שותפים. האירועים יהיו מכוונים, כנראה. וזה גם אירועים עם מדינות נבחרות, מדינות באירופה, שמביאים מהם גם אנשים. במסגרת האירועים האלה אתם תוכלו להכיר שותפים פוטנציאליים, חלק מהאירועים יהיו בפורמט שיאפשר לכל אחד ממכם לתת איזשהו פיץ' ולהציג את הרעיון שלו לפרויקט ואת מי הוא מחפש שיעשה מה, ואירועים אחרים יהיו בפורמט של דיון בקבוצות לחשיבה משותפת על קונספט לאותו קול קורא. בנוסף, הנציבות האירופית מארגנת לאורך השנה אירועי חיפוש שותפים, זה נקרא ברוקרייג' איבנט. פעם האירועים האלה היו פיזיים, היום הכל מכוון, זה מאפשר לכולם להשתתף ללא עלות ובקלות, וזה הרבה יותר זמין, ואנחנו מפרסמים מפעם לפעם מידע ופרטים על האירועים האלה, וזה מאפשר לכם להירשם ולהשתתף באירועים האלה, ולחפש גם דרך אלה, דרכם שותפים. ויש אחד בקרוב, אני תכף אתן עליו פרטים. שיטה טובה נוספת לחפש שותפים, זה באמצעות חיפוש בפרויקטים שזכו למימון בעבר, בתחומים שקרובים, קצת דיברנו על זה, זה אתר קורדיס נקרא, וגם פה יש לכם קישור לאתר. כל פרויקט שזכה למימון אירופי, כמו שאמרתי קודם, הוא מופיע במאגר הזה. וזה גם הזדמנות לראות איך נראה פרויקט, איך אתר של פרויקט נראה, מה הרכב השותפים, מי יכול לקחת חלק בפרויקט. ובנוסף, אחרון, אתם יכולים גם להיעזר בנו, באיסרד, אחרי שאתם יודעים לאיזה קול קורא אתם רוצים להגיש, ויש לכם קונספט לפרויקט, ואיך אתם משתלבים בו, תוכלו לשלוח אלינו one pager, בו תציינו לאיזה קול קורא אתם רוצים להגיש, איך אתם יכולים לתרום ולענות על הדרישות של הקול הקורא, איזה סוג שותפים אתם מחפשים. אנחנו יכולים לעזור ולהפיץ את הקריאת חיפוש שותפים הזו לשותפים, למקבילים שלנו באירופה, שהם יפיצו למדינות, הם יפיצו לחברות ולארגונים אצלהם במדינה. וכאן הוספנו לכם שקופית שמציגה את הנקודות החשובות. כן. סליחה רגע, לפני שאת ממשיכה לאיך לבנות את הוואן פייג'ר, יש עוד אמצעי אחד לדעתי, היה מי שהגיש לגרינדיל ראה אותו אולי, כשמתפרסמים הקולות קוראים, יש איזושהי פלטפורמה, באותה פלטפורמה יש אפשרות לפרסם מה אתה מחפש, וגם לראות מי מישהו אחר שפרסם. נכון, בתוך הפורטל של האיחוד האירופי, איפה שמתפרסמים הקולות קוראים באופן רשמי, יש שם הרבה מידע, ואחד הרובריקות שם זה חיפוש שותפים, ואנשים יכולים לעלות, ארגונים יכולים לעלות את עצמם בתוך הפורטל האירופי, כארגון שמחפש להצטרף למאגד, או אפילו כמאגד שמחפש לצרף אליו שותף, וזה גם ספציפית לכל קול קורא, אתם יכולים להיעזר בכלי הזה, ולפנות דרך האתר גם לארגונים שמחפשים שותפים. רוצה להוסיף, אסף? לא, היטבת לפרט יותר טוב ממני. אז פה שמנו לכם שקופית עם נקודות חשובות, איך לכתוב one pager מוצלח, הסדר שהוא צריך להיבנות ומה צריך לציין בו. חשוב להגיד שוואן פייג'ר צריך להיות מכוון למטרת חיפוש שותפים לכל קורא ספציפי בתוך תוכנית הורייזן יורופ. לא יהיה נכון לשלוח לנו מצגת כללית של העסק או מצגת מחירות או לינק בלבד לעמוד החוקר באתר האוניברסיטה.
זה פשוט לא מספיק. על מנת שההפצה שנעשה של הבקשה שלכם לחיפוש שותפים תהיה אפקטיבית, עליכם להסביר בצורה ברורה ותמציתית איזה קול קורא מעניין אתכם, במה אתם מתמחים, כיצד אתם יכולים לתרום לקול קורא, ואיזה סוג שותפים אתם מחפשים לבניית מאגד משותף. הנקודות פה הן מאוד, מאוד טובות, תעזרו בזה כשאתם כותבים one pager. את one pager האלה אתם יכולים לשלוח למייל שלי, הוא מצוין פה למטה, ואני אוכל להפיץ את זה למקבילים שלי באירופה, לנסות לעזור לכם למצוא שותפים. ודבר אחרון שאני רוצה להגיד היום, זה שממש בימים האחרונים הביאו לידיעתנו את התאריכים שהנציבות האירופית תקיים ימי מידע, יום מידע עבור הקלאסטר הזה, קלאסטר שדיברנו עליו מספר 6, שנקרא Food, Bioeconomy, Natural Resources, Agriculture and Environment, הקלאסטר שתחתיו נמצאים הקולות קוראים עליהם דיברנו עכשיו. ביום מידע הזה, זה יום מידע של הנציבות האירופית, אז הנציגים הנציבות מציגים את הקולות קוראים, ונותנים דגשים להשתתפות בתוכנית ולהגשת הצעות. אולי יש גם אפשרות למענה על שאלות. בנוסף, באותו, בסמיכות לזה, מקיימים גם אירוע ברוקרייג' איבנט, שזה אירוע של חיפוש שותפים, כמו שאמרתי קודם, חיפוש שותפים לצורך בניית מאגד, להגשה משותפת, סביב קול קורא ספציפי. האירועים הם שניהם וירטואליים, ברגע שיהיה לנו מידע נוסף ולינקים להרשמה, אנחנו נשלח אליכם. וזהו, אם יש עוד איזה שם שאלות בשמחה, אני מקווה שזה היה מועיל, מספיק ברור. לשאלות אתם תמיד מוזמנים לשלוח אליי מייל. אני אשמח להיות בקשר עם כל אחד מכם, אחד ואחת מכם. אני אשמח לשמוע אם מצאתם כל קורא שהוא רלוונטי אליכם ואתם מעוניינים לבחון אותו לעומק או להתחיל לעבוד עליו. אני גם עושה רשימה של מי מתעניין במה, ככה שלפעמים מגיעים אלינו דרישות של חיפוש שותפים מחול, ואז אנחנו יודעים למי להפיץ את זה בארץ, אם אנחנו יודעים שמישהו מתעניין במשהו. אני אשלח מייל סיכום עם כל החומר. בואו נראה יש עוד איזה שם שאלות, נראה שלא. אסף, תודה רבה שליווית אותנו. זהו, תודה רבה. תודה לכל מי שהצטרף גם. תודה רבה, להתראות.